שלום לתלמידי איזי, ושואלים אותנו מה אנחנו, מה הפסקה האחרונה מדברת בעיקרה. אז אנחנו נעשה תיאום ציפיות, אנחנו רוצים לבחור נושא שמופיע בכמה שיותר משפטים. אז the research on King Ptolemy החמישי. לא, כי אנחנו רואים שהופיע לנו רק במשפט אחד. What hieroglyphics look like? זה לא החשיבות של הפסקה הזאת, הרי יודעים איך הירוגליפים נראים במשך הרבה שנים. What the inscription said? לא, זה לא אומר לנו מה הוא אמר, אלא יודעים, בגלל שיודעים שכל הטקסטים אומרים את אותו הדבר, אפשר להסיק בפעם הראשונה מה ההירוגליפים אומרים, וזה אפשר לחוקרים פעם ראשונה להבין הירוגליפים ולקרוא טקסטים אחרים בהירוגליפים, ולכן החשיבות של אבן הרוזטה מודגשת כאן לאורך כל המשפטים.